ממשיכים במצעד שלנו הבוקר, נדב שרגאי איתנו. היי נדב. בוקר טוב. עיתונאי בישראל היום, חוקר המרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, ולצורך ענייננו מחבר הספר טרור אל אקצה, מעלילה לדם. איך אתה רואה את מה שקרה בסוף השבוע ומה שאולי עתיד להתרחש בימים הקרובים, נדב? מה שקרה בסוף השבוע הוא מה שקרה כמעט מדי שנה לאורך 100 השנים האחרונות, ולצערי יקרה גם בשנים הבאות. ניצול חוזר ונשנה של סיפור אל-אקצה בסכנה, שאין לו בסיס עובדתי איתן בלשון המתה, שעד כה, עד לפני שנים אחדות היה תעמולה והסתה שקרית בלבד, והפך גם למחולל ישיר של טרור. העלילה הפכה לפונדקאי טרור. אנחנו יודעים, או אני אספר לכם כאן, שבשנים 2014 עד 2017 93% מהפיגועים שהתרחשו בירושלים בין אוגוסט, אם נדייק, אוגוסט 2014, מאי 2016 ופיגועים רבים נוספים גם אחריהם, נכח סיפור הר הבית, אם כמניע יחיד או כאחד המניעים שהביאו את המפגע לצאת לפעולתו. זה, אלה הסכינאים, התוכנים, מה המסקנה ממה שאתה אומר, נדב? גם באזור שער שכם, סליחה? ומה המסקנה ממה שאתה אומר? תראה, זה שהר הבית מחולל חלק גדול מהרגשות והתמריץ לפיגועים, על זה אין ויכוח בינינו. מה המסקנה המדינית ממה שאתה אומר? אני חושב שהמסקנה המדינית, אם ניתן לקרוא לה מדינית, היא שישראל צריכה לדבוק בסטטוס קוו כרגע, שלאורך שנים היא דבקה בו בהר הבית. כלומר, כרגע למנוע תפילות של יהודים בהר, וכן לאפשר המשך של ביקורי יהודים בהר, שזו למעשה כבשת הרש האחרונה שישראל הותירה ליהודים בהר הבית, אחרי שהיא אסרה כמובן על פולחן יהודי שם עד 67, זה הסטטוס קוו, זה הסעיף העיקרי באותו סטטוס קוו של משה דיין ב-67. זו המסקנה המעשית שנגזרת מזה, על זה היא צריכה לעמוד, גם אם יש לזה מחירים. כלומר, אני לא מציע לאיש להיכנע לאולטימטום ולמשוואה החדשה שחמאס מנסה לייצר, ולמנוע ביקורי יהודים בהר הבית, לתמורה להפסקת המהומות ולהנמחת גובה להבות, אם זה בירושלים, אם זה ביוש ואם זה בעזה. כן, הזכרת את משה דיין. זה מינימום שצריך לעמוד עליו. שמע, אני כבר בפתיח הזכחתי את זה. משה דיין, הפסימיסט הגדול הרי, כשהוא שמע הר הבית בידינו, אתה זוכר את המשפט שהוא אמר, וואי, וואי, מה אני צריך את כל הוותיקן הזה, מה אני צריך? תשמע, נכון, זה אירוני, זה ציני וזה פסימי, אבל אני יכול להתחבר לזה, כי זה באמת מקום כל כך מוגלתי. מוגלתי מהבחינה הזאת שהוא מרכז את כל האמוציות, וואלה. למה אנחנו צריכים את זה? אני חושב שזה משפט נורא, במחילה. כל הנוכחות שלנו כאן מבחינת דת האסלאם, מבחינת האסלאם הקיצוני היא מוגלתית, והיא מרכזת את כל האמוציות כפי שאתה אומר. והם רואים בנו את הדת, בעצמם את הדת העליונה, ובנו את דת אל-בטל, את הדת הבטלה. והסיפור הזה של אל-אקצה בסכנה הוא מנוצל בצורה כל כך צינית. אם תרשה לי ממש בקצרה, שני ציטוטים, אחד מראשית המאה שעברה של המופתי חאג' אמין אל-חוסייני, שנשאל בנובמבר 28 על ידי אליהו ססון, אז עיתונאי ולימים פוליטיקאי ישראלי, חק ושר, האם הוא באמת מאמין בסיפור הזה של-אקצה בסכנה? עד כמה הוא באמת מאמין במה שהוא אומר? ואז הוא אומר לו משפט שאני חושב שהוא לגמרי רלוונטי היום. הוא אומר לו, במלחמתי נגד הציונים מותר לי להשתמש בכל הטענות שיש להן ושאין להן אחיזה במציאות. אמרו דברים, אבל אני לקחתי באמת את הלוז של דבריו. טוב, זה מביא אותי כמובן ליצחק שמיר שאמר בשביל ארץ... רגע, נדב, השיבוש בשקרים הרי זה לא פטנט שלהם. הרי יצחק שמיר המנוח, איש שמאוד מאוד הערכתי אגב, אמר בשביל ארץ ישראל מותר לשקר. טוב, מה הדוגמה השנייה? הרעי צלח, שהוא התלמיד שעולה על רבו מבחינה זאת, תלמידו של המופתי הגדול, מדבר על כך לפני, כרגע יושב בבית סוהר, כן? על רקע הסתה, המרדה וכו'. אבל הוא מתאר את הסיפור הזה של סיפור אל-אקצה והשימוש שהוא עושה בו כסוג של סולם שפותח בפניו כל מיני דלתות אחרות וכל מיני עניינים אחרים שמאוד חשובים לו, למשל החליפות המוסלמית, האסלאמית העולמית. ואנחנו יודעים שהפלג הצפוני שהוא צהל מחוץ לחוק, אבל גם אצל הפלג הדרומי שהוא עדיין חוקי, שהוא חוקי, הסיפור הזה של אל-אקצה הוא מאוד מאוד נוכח, הוא מאוד מאוד רלוונטי, ושני הגורמים הללו מאוד פעילים במה שקורה כרגע.
עם חמאס, יחד עם... אין ויכוח על זה, נדף. ירושלים שפיתחו זהות ירושלמית לחלוטין, מנותקת קצת ממה שקורה בגדה, מנותקת קצת ממה שקורה בקרב הרבה ישראל. נוכח מה שאתה אומר לי. מאוד מרכזיים, כן. היית דוחה על הסף את אותה הצעה מודולרית שקלינטון אימץ, הוא לא היחיד, גם עוד ברק אימץ אותה בקונסטלציה כזאת או אחרת, מה ששלהם שלהם, מה ששלנו שלנו, כלומר, הכותל שלנו, המסגד שלהם, או מבחינתך אין מצב? אין מצב. אנחנו חזרנו לירושלים ולארץ ישראל לא כדי לעשות פשרות מהסוג הזה, אלא כדי לשוב, ומה שנקרא שיבת ציון, זה היפוכו של המושג הזה. הדברים ברורים לגמרי, נדב שרגאי, עיתונאי בישראל היום בין השאר. נדב, תודה רבה לך, להתראות. תודה רזי.